הפייסבוק כפר עליו, שואל אותי, תגיד לי ג'ומבי, על מה אתה חושב? על מה אתה חושב? על מה חושב אתה? על מה אתה חושב? על מה? טוב, אני... אז ככה. פייסבוק יקר, פייסבוק חביב. לא יודע, השמש זורחת, נעים, נעים היום. יום נעים. יום נעים בבאבילון סיטי. לא ממש באבילון. בבאר שבע. אוהה, מה שנקרא אוהה. קיצור, אני רוצה להגיד לכם לכל הסטוקרים. סטוקר זה מילה חדשה שהכנסתי לווקביולרי שלי. לאוצר מילים. לטרז'ר אוף וורדס. ווקביולרי, טרז'ר אוף וורדס. אוצר מילים. אתי, אתי, אתי ואתי. כן, כן. בכל אופן, אני חוקך בדעתי מה להשקיע לשבס. איזה מוצרים לעשות להם רכישה לשבס. אני חושב, אולי ללכת על דג, אולי ללכת על עוף, או ללכת על בשר גולש, מה שנקרא. יש בשר שהוא גולש, בגלל זה קוראים לזה בשר גולש. למה? אתה אוכל אותו, ואז אתה מרגיש שלא אתה גולש בים. במיוחד אם זה לשבס, מה שנקרא לשבס קוידש. אוי, זה מזל שיש שבס. ככה בין יום השואה ליום הזיכרון, ביום העצמאות, אתה יכול להתפנק על איזה בשר גולש. אני לא רואה כלום, אני לא רואה את המסך, אני לא רואה כלום, אני כל כך... מה המצב? אתם רואים אותי לפחות? אני מקווה. שנאמר, מה נסגר עם הסוגר? איי, בלי חבל הקומקום אתה נשאר טומטום. תראה, משפטים כאלה. אז אני הולך לפה, צריך לעשות רכישה לשבס. השאלה היא גם מה להשקיע ביין או בבירה. היה לנו דיבור על זה שבירה מובילה אותך לעוד משקאות, מה שלא עושה יין, יין משאיר אותך ביין. ואם אתה בקלע של פיש, מה שנקרא דגים, מה עכשיו אני הולך מפה? אם אתה בקלע של פיש, אז תשקיע ביין. פיש ויין, זה הולך טוב. ואם אתה בעניין של בשר גולש, אתה צריך איזה משקה של גולשים, לשבס. בעזרת השם שכוונו אותנו, כוונו אותי. מה שצריך לקנות לשבס, אני בדרכי לשוק. מה שנקרא, אני בדרכי לשוק, מה שנקרא, לקרבי. אני בדרכי לקרבי. וכשאתה הולך לקרבי, אז אתה יכול להביא אותה בציון. Am I clear? היי. רבי ג'וריסט, כך דילה. תראו לכם רבי ג'וריסט, אם אתם רוצים לתקן את הגיטרה שלכם, אתה לוקח גיטרה, הולך לרבי ג'וריסט, בת זונה שמש, הוא מתקן לך גיטרה, אתה אף. באמת, רבי ג'וריסט הוא מתקן גיטרות באהבה, בהנאה, מחבר לכם אותם, מסדר לכם פלאגים, פלטינות, עושה לכם טיפול 10,000 לגיטרה, הגיטרה שלכם משומנת ומגורזת ומוכנה לניגון. הוא נמצא בחנות שנמצאת, מה שנקרא, בפתחי גן עדן, החנות העונה לשם מרום. זה בעיר העתיקה, דאונטאון בבילון, באר שבע. טוב, אני פה ברחוב רמב״ם, מה שנקרא, מחזיר את השידור לעמדת השיגור. יש איזה שיר כזה, השמש יפה והארצי נהדרת, כל כך מתחשק לי לטבול בכנרת. וואו, אני חושב שזה מפרפר נחמד. ג'ומי, אתה עכשיו ציטטת? שורה מפרפר נחמד? כן, כן. אני ציטטתי עכשיו שורה מפרפר נחמד. מה שנקרא? Good Shabbos, people. Good Shabbos.